שהשדים האלה ייפלו. ייפלו? ליפול! זה השיר! נקרא לו ליפול! זה חמוד, מבחוץ הכל נפלא, אבל גועל נפש בנשמה. חזק. אוהבת? איך כל השקרים עכשיו... שפחים. ואת זה רואים. בונה, זה נשמע טוב. עכשיו אתם מתהפכים... סליחה חברים. לא, קחי את זה באיזי. כן, עונים לכל מנוחה עד איידול. המנצחים של השבוע הם סאג'ה בויז! חמוד בחוץ הכל נפלא, גועל נפש בנשמה, כל השקרים נשפכים ואת זה רואים. עכשיו אתם מתהפכים, כולם אתכם כבר רואים, לגהנום אתם היום שוב חוזרים. רגע, זה הביט. כן, לגמרי. גם אתה בן ערובה? גימו מאחורי כל זה? הכל בסדר? כן, תודה על הגיבוי. מקום ראשון בטבלה השבוע זה הופ של הנדריס. זו בדרך זה זמן ליפול, זה זמן ליפול, זה זמן ליפול. כשתיפול לא תצחק יותר, נשבור אותך בבום. כשתיפול לא תנשום יותר ולא יהיה לך כלום. מה אם שדים הם בודדים, אין להם זכות לחיות? קל את זה לראות. זו בדרך זה זמן ליפול, זה זמן ליפול, זה זמן ליפול, זמן ליפול, זה זמן ליפול, זה זמן ליפול. תצטרפו ללהקה! תצטרפו ללהקה! Хорошо. למה מלקנים את ליפול? משהו קרה. רומי. ליפול? הם יחזירו אותו לרשימה? מה זה, שיר חדש? בזה ליפול, חמוד בחוץ הכל נפלא, כל נפש בנשמה, כל השקרים נשפכים ואת זה רואים. על הפרצוף את תפלי, עלינו לא תעבדי, לגהנום היום את שוב תחזרי. הפנים היפות, הסתרות מסכה, מבפנים את רקובה וחסרת אהבה. כל זימון שבלב רק ממלא לנו את הלב בעוד שנאה. פשוט תפלי למטה, מה שישאר ממך זה הזרחות. מחזיקים מעמד רובי, אנחנו תפלי באות. למטה, שדים הם בודדים ובלי שום זכות לחיות, קל את זה לראות. סובבת אנחנו יודעות מיד. שלום שדה, סתם טעות. זה מה שאת, מהיום שנולדת. Can I make candy art faster than my brother can draw using the simply...